עושה את זה כמו שהוא יודע לעשות את זה, הוא מקבל כדור עומק בזמן, וכשאין לו הרבה שחקנים שיבואו לעזור לו, פליטה נשאר מאחור, באחד על אחד, הולך יפה מאוד, יש לו את זה בעיניים. תאמין לי שלפני שהוא בועט הוא כבר מרגיש את הכדור בראש. מה יפות הן שתי עיניה. כדור נהדר לייני, בדש במרכז, גם זהבי, די חופשי זהבי, וכשאתה חופשי אתה מפקיע. מכבי תל אביב, דקה 12, יותר קל מזה לא יכול להיות. במכבי חיפה אין הגנה, הפקרות מוחלטת, וערן זהבי לא צריך יותר מזה כדי להפקיע את שערו ה-27 העונה. תשמע, אתה אומר למכבי חיפה אין הגנה, אני אומר למכבי חיפה אין נשמה. אין למכבי חיפה נשמה. ידך ניפי, אחרים בשנייה וגדיר מוצא את עצמו באחד על אחד. את בתוך הכסף. זהבי. תנו לו את שבריר השנייה, הוא ידע מה לעשות. ידך ניפי, את בתוך הכסף, את בתוך הכסף. עם עזרה קטנה מההגנה, הכדור מוסט מהמסלול ונכנס, אבל זה שער של ערן זהבי. אפשר אולי להבקיע גם את השני. כל כך חופשיים, עכשיו זהבי שוב כל כך חופשי, וזהבי כל כך בועט, שוב מכבי תל אביב, רבע שעה, וזה שוב האיש הזה עם השער השישי שלו העונה, הוא צמד קורה, ובעיקר השחקן הזה פשוט לא מפסיק. זהבי ופסק, זהבי מיכה, זהבי מקבל, זהבי הולך, זהבי קורא, גדול, ענק, כמו שצריך, כמו שכתוב בספר. הסברנו בטענות למכבי תל אביב שהולכת דרך האמצע, והשער הזה היה דרך האמצע, אבל כדורגל בפגיעה אחת כמו שצריך, וזהבי עושה את זה שוב. שיתוף פעולה פנטסטי הפעם בין זהבי לבין דורמיכה, יופי של חילופי מסירות מהירים דרך הצפיפות, יופי של דאבל פאס, סגירה לעמוד בו במרכז הגנה. הוא ישאל את ראיוס. כדור טוב, איזה שער גדול של ערן זהבי, 2-1 למכבי תל אביב, דקה 60 בסטויקוביץ', החגיגה בצהוב בעיצומה. סטויקוביץ' לא יכול. אבל אם זהבי מאחורינו אתה משקיע כל קבוצה. בואו תראה את יואב זיו, מה שעושה שם על הגב, ומוצא את מיכה בתוך הרחבה, מיכה משאיר את זה לזהבי! הצעיף אשר עליה לשומר סודו, אני בטוח רק שתי עיניה, לא הטוב יבדוק את ידה שולחת אל המעגל, היא בוחרת מיטרוביץ' נותן את הכדור לדור מיכה, מחזיר למיטרוביץ', הכדור עולה לתוך הרחבה, יש שם נפילה ויש שם שער גדול של מספר 7 לדור, ערן זהבי מסיים 1-0 מכבי תל אביב. וכמה הוא גולר. איזה שער ענק, תראו את ההתעופפות הזאת, בחצי קריאה, בחצי נפילה, הוא נשאר לאחור ושולח את רגל ימין לאחור, גול גדול של שחקן גדול שבכל פעם מראה לנו כמה הוא מגוון, כמה הוא מעל כל הליגה הזאת. הייתה לי רק טעות אחת, שאמרתי שהיה לו שחקן על הגב. היו לו שניים. היו לו שלושה. ועם השלושה הוא מצא את הפרצה הקטנה. אלברמן
כדור טוב ליצחקי, ממהר לזהבי! קבלו אותו! מספר 7 בצהוב! מנצח למכבי תל אביב עוד משחק עם שער ענק, ענק, ענק! 2-1 בבלומפילד, יצחקי וזהבי עושים את זה. חלק מהבעיטות עדיין מחפשים את הכדורים ברחבי יפו, אבל בפעם היחידה שזה הלך כמו שזה צריך, קיבלנו את אחד השערים הגדולים שראינו העונה, וראינו העונה הרבה שערים גדולים. איזה שער ענק. ומגיע למכבי תל אביב לנצח את המשחק הזה, פשוט מגיע לה, היא טובה יותר, וערן זהבי חיכה בסבלנות לרגע הגדול הזה שבו אף שוער בעולם לא יכול להצליח. והנה ערן זהבי עכשיו, הולך על בעיטה! אין מילים לתאר את האיש הזה ואת מה שהוא עושה. ערן זהבי מהמם עכשיו את אריאל הרוש וגם אותנו עם עוד ביצוע פשוט מושלם. 3-2 למכבי תל אביב ולסופרסטאר הכי גדול בכדורגל הישראלי. תשמע, פאקו, כשהכנסתי אותו עכשיו לנצח את המשחק, או עשיתי טעות שלא נתתי לו לשחק מההתחלה ועד עכשיו הייתי במתח. איזה שער ענק של ערן זהבי. תראה, זה הגדולה שלו. כשהוא מקבל את הכדור מרדי, הוא יודע בדיוק מה הוא הולך לעשות בעוד שנייה. תסתכל, הוא מכין לעצמו את הכדור, הוא לא מרים בכלל את הראש, הוא לא בודק איפה הרוש, הוא לא מסתכל איפה השער, הוא יודע מה הוא רוצה לעשות, והוא עושה את זה בצורה פשוט מושלמת. רק שחקנים גדולים עושים מהלכים מהסוג הזה.